קיימתי היום רצף של דיונים עם שר האוצר, שר הכלכלה, נגיד בנק ישראל ואחרים, כדי להבטיח את חוסנו של המשק. המשק הישראלי במצב מצוין. אנחנו נכנסים למשבר הקורונה, כשמצבנו טוב יותר מרוב מדינות העולם. נקטנו בצעדים, כמו הקמת קרן של 4 מיליארד שקל, לעזור לעסקים שנפגעו מהקורונה. אנחנו עובדים בשעות אלה על הוספת כסף נוסף. לגבי האספקה, רוב האספקה למדינת ישראל מגיעה דרך הים. מוצרים, חומרי גלם, כל הדברים האלה, כולל מזון, כמעט כל המזון מגיע דרך הים. אז אין שום סיבה להסתער לסופרמרקטים, יש די ויותר מזון ויהיה די ויותר מזון. לגבי האספקה האווירית, אנחנו נוקטים בכל הצעדים והאמצעים העומדים לרשותנו כדי להבטיח שגם כאן תהיה אספקה אווירית סדירה לישראל. אני רוצה לאחל לאזרחי ישראל חג פורים שמח, עם הרבה אוזני המן.